אדוני, אני צריך דקה מזמנך. יש לי רעיון שהולך לשנות את העולם. זה מתממשק לסמארטפון, זה מתממשק לטאבלט, זה מתממשק לכל דבר שאפשר להתממשק אליו. זה עובד בכל השפות, עברית, אנגלית, מלא שפות. זה מתממשק. המוצר בגדול זה זה. זה רק סקיצה, יש לי גם מודל תלת מימד. נחישות, התמדה, כישרון, רצון, אמונה. נהקרה. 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 50% מהנהקרה הזה יכול להיות שלך. אז מה אתה אומר על הרעיון? סגרנו? רגע, הלו, רגע, אבל זה מתממשק! יש לכם רעיון גדול, ספרו אותו לאנשים הנכונים. חפשו Orbitz Elevator Pitch ותוכלו לזכות במימון בשווי 25,000 שקלים. Orbitz, time to shine. לפרטים נוספים, לחצו כאן למטה. ממש, ממש כאן למטה.